se la sentiría di famiglia. Ciò se riesce in cena di famiglia stanzo parlavano con carcasse diversi che tagma o tacchissa o tre colere ben vanessa goria vo maschili in miscia toppa ma la foco qua ma la foco lascivo passare a te. Attento bim, attento bim. O deja, no deja. Why is it so old, man? רגע הרגשתי כאילו אני בנינג'ה. ירושלים, איזה יפים אתם, תודה רבה. מה, ללכת לשם? כן? טוב, תראו מה נעשה, תראו מה נעשה. סגל זה התאורן שלנו, אתם כבר יודעים, תעשו לו כפיים. יופי. הוא יעשה לנו עכשיו חושך, אתם תוציאו את הטלפונים עם הפלאשים. תוציאו, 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 לא להתבייש. יופי, גם כאן, גם כאן. אנחנו עכשיו נשאיר ננה ננה רומנטי. באמצע אני אנסה להגיע לטריבונה הזאת עכשיו. אם לא חזרתי, שמישהו יחליף אותי. השיר הזה, הפזמון אומר שאני חושב על כל מה שרציתי להיות, על כל החלומות. אני רואה כאן הרבה אנשים צעירים. אני מאחל לכם שתמשיכו לחלום, שהדברים יתגשמו בעזרת השם. נה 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 ביחד, אחת, שתיים, אתם איתי. נה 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 טיפה יותר רומנטי, טיפה יותר. עוד פעם, שניון, עוד פעם. עכשיו. איך קוראים לך? עדן מתרגש, תעשו לו כפיים. נעשה פזמון? את בוכה כי את מתרגשת? את רועדת קצת, בואי, הכל טוב, הכל בסדר. ולפעמים זה גם קורה לי ברגעות לחשוב על כל מה שרציתי להיות ולפעמים זה גם זה מוכר שעוזר לי להשאיר שאני כל כך קשה לי להחזיק את הדמעות וכל אלה בין בני סלולות מזכירים לי שהטוב לא אחות קצב, אתם שווים ואתם הנדל ולפעמים